פעם הייתי עושה נגיד פיתוח קול, וקלטתי שזה יותר מלחיץ אותי ממכין אותי, אבל אני כן מתעסקת עם הקוקו, קצת הרבה. קוקו יותר חשוב מהגיטרה, זה ברור. פחות מעוניינת לצאת באופן כללי לשום מקום, כבר הרבה מאוד זמן. אבל אני כן, יש לי איזה סטודיו קטן עכשיו מחוץ לבית פעם ראשונה בחיים. כתבתי כבר איזה 3 שירים מאז שהוא נולד, ואני שרה לו שירים ממש ממש דבילים. כל הזמן, והרמה שלהם הולכת ויורדת. לומדים עם תינוק שהחיים הם שיר, זאת אומרת שצריך לשיר כל הזמן תוך כדי הכל. אז אני שרה, אני רוקדת הרבה, שזה דבר שאני לא עושה אף פעם, ואני קמה בבוקר לתוך מחול קטן, כי תינוק זה יצור שצריך להרים לו כל הזמן. הוא לא אוהב שלא מרימים לו. אני הולכת להפיל את זה, כי אין לי כוח להתכופף.